מה אתה עושה פה? אני בא פה מתקן רכב, בלי, אני לא יודע מה קרה, פתאום אמר יבוא יסדר וזה. מוסכניק, מה נשמע? בסדר, בחור. הכל בסדר, מה קרה? אני נסע בלגורדיה, כמעט ולא נכפה מנוע. בוא תפתח מכסה מנוע, נבדוק. מה קרה? יש בעיה, נוזל לך שמן פה. שמנים? כן, שמנים פה נוזל. יש בעיה. כמה עולה מסדר דבר? בסביבות 500 שקל, 1,000 שקל. מה עוד יש בסדר שם? אני רואה פה חוטים לא בסדר, יש פה קצת בעיות, אבל אני חושב יש בעיה ברינגים של מנוע. ככה הרבה שמן הולך. מה זה שטרינגים? זה רינגים של נוזל שמן. מה זה שטרינגים? Я двойнюх טפל בליה, מה זה שטרינגים? זה בעיה יש לך פה. זה צריך מנוע בחוץ. מה בא מסבן דבר? מה זה שטרינגים בליה? אני לא מבין בליה. מה, אתה בא מחרטט מניה? אתה רוצה, אני אסדר משהו קטן, אולי נוסע טוב אוטו. יקר דבר, תעשי מבצעים. בוא נראה. פה יש קצת, זה. הנה בעיה. אני מצאתי בעיה. פה יש בעיה קטן, בסדר. עכשיו אולי בסדר אוטו. אתה צריך בודק, עושה סיבוב. תעשה סיבוב, אולי בסדר. מה קרה? היה חוט בחוץ. אז מה אתה אמר שטרינגים? אני רואה שמן נוזל. אני תקשיב, וניה חכם, אי אפשר בחרטט וניה להגיד שטרינגים רינגים. אני היה פרופסור. פרופסור אני היה רצף. נו, אז כמה נזק? 10,000 שקל. 10,000 שקל בליה, אני בונה בית מלון בליה, я двое душу мотал. יש לך רק חצי מנוע. ואיפה עוד חצי? לא עובד? בסדר, וניה. לך לכספומט ותחזור. לקפקזומט, לא כספומט. קפקזומט. בסדר. בוא ון, סיבוב. בליה, כמעט ולא הרגתי אותו. עכשיו בסדר? תעשה סיבוב נראה. שומע מנוע? טורבו, 7 צ'ילינדר. 5 בוכנים. אמר הלך ראש מנוע. אני בודק מה קרה פה, זה לא בסדר. מה אני אגיד לך? אני עכשיו לקח רכב, רצה לנסוע לדייט עם בחורה. אתה שומע? אני רצה לנסוע לדייט עם בחורה. היא אמרה, וניה, שעה 9 תהיה אצלי בבית. עכשיו מה אני אלך עם לדה שלי? לא נעים. אבל אתה יודע, בשביל קצת רספקט, אני אביא רכב קצת פרופשיונל. ואתה יודע, אני אמר אולי ככה היא תגיד, וניה, איזה חתיך, איזה אוטוריטט, איזה וורדקוניה, בא לי עם רכב, בא לי מקצוען, אתה מבין? טוב, שיהיה בהצלחה, תן גז. תודה רבה חבר, אני רוצה מוסר דש לכולם, דש, תהיו בריאים. ביי חבר.